בוקר טוב, לשבוע טוב ומבורך. חשבתי רבות על מה למסור את השיעור השבוע, והיה לי כמה אפשרויות, או לבחור איזשהו נושא מפרשת השבוע, והיה שלוש פרשיות שאפשר לבחור מהן בארבע חוקותיי במדבר. אני חושב שכבר הרבה זמן לא לקחנו נושא מפרשת השבוע, כבר מפסח אנחנו עוסקים בענייני פסח, ואחר כך מתחילת השיעורים בזמן קיץ הכל היה מענייני דיומא שלא מתוך הפרשת השבוע. זו הייתה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, להיצמד לענייני דיומא. בענייני דיומא חשבתי אולי כמה אפשרויות. אפשרות ראשונה, אולי שיעור המשך למה שדיברנו בשבוע שעבר, הפלגה בספינה לפני שבת, אולי למסור שיעור על עלייה למטוס לפני שבת בעקבות ההיתר שפורסם שקיבלו ביתה וחתנו של נשיא ארצות הברית לטוס לסעודיה לנחות במהלך השבת, על אף ומאחר שהטיסה התחילה בערב שבת. אז זו הייתה אפשרות אחת. אפשרות שנייה הייתה אולי לרענן את הזיכרון בהקשר של ברכת ברוך שנתן מכבודו לבשר ודם על נשיא ארצות הברית שמגיע לכאן מחר. ואפשרות שלישית הייתה שמאחר, וככה גמרתי עומר בדעתי, שמאחר שהשבוע אנחנו מציינים אירוע מאוד חשוב, 50 שנה לייחודה של ירושלים למלחמת ששת הימים, אז חשבתי ראויה ירושלים למסור עליה שיעור, לייחד שיעור לעיר ירושלים. אז כבר הכנתי בדעתי את המראה מקומות, יש תשובה של החתם סופר בסוף החלק השני, יורה דעה, סימן ריש למד גימל וריש, ריש למד גימל וריש למד דלת. שם החתם סופר מדבר ומעריך בשבחה של העיר ירושלים, תוך כדי חידוש הלכה למעשה שלא כתוב בשום פוסק. אנחנו יודעים שיש מושג של דיני קדימה בהלכות צדקה. את העני עמך, העני שאיתך, באחת שעריך, עניי עירך קודמים, קרובי משפחתך קודמים לעניי עירך. ואם אין את הקדימיות הללו, או שכבר דאגת לכל עניי עירך וקרובי משפחתך ועדיין סיפק בידך לתת צדקה, אז עניי ארץ ישראל קודמים לעניי חוץ לארץ. יש מעלה מיוחדת בעניי ארץ ישראל. באמת אנשים היו מקפידים על ההלכה הזאת, עד כדי כך שהיו עניים מחוץ לארץ שעושים עלייה לארץ ישראל, כי ידעו שכאן יש יותר אפשרות להתפרנס, כי הרבה אנשים מחוץ לארץ שולחים את צדקותיהם לארץ ישראל. ובא חתם סופר ומחדש, שבתוך ארץ ישראל גופה, עניי ירושלים קודמים לשאר עיירות ארץ ישראל. זה כבר דבר שלא כתוב בשום מקום, אבל החתם סופר מחדש את זה, ואומר למה עניי ארץ ישראל קודמים לעניי עיר אחרת? כי יש להם את זכות המצווה. למה עניי ארץ ישראל קודמים לשאר ארצות? בגלל שיש להם את זכות המצווה של יישוב ארץ ישראל. אז ממילא, אומר החתם סופר, מכיוון שאנחנו יודעים במסכת כתובות שהכל מעלין לארץ ישראל, שאם הבעל רוצה לעלות לארץ ישראל הוא כופה את אשתו, ואם היא מתנגדת מוציא אותה בלא כתובה, ואם האישה רוצה לעלות לארץ ישראל כופה את בעלה, ואם הוא מתנגד אז הוא צריך להוציא אותה עם כתובה. אז אומרת שם המשנה, הכל מעלין לירושלים, מתוך ארץ ישראל עצמה הכל מעלין לירושלים. אז החתם סופר מסביר שירושלים קדושתה גדולה, ירושלים היא תל של כל פיות פונים אליה, והוא מפלפל בקדושה ראשונה קדשה לשעתה ולא קדשה לעתיד לבוא, וקדושה שנייה, ומפלפל במיוחדות של ירושלים ושער השמיים שפרוס מלמעלה רק כנגד ארץ ישראל, ומפלפל בדברי החסד לאברהם ולאברהם אזולאי שהיה סבו של החידה, החסד לאברהם, שהוא דיבר רבות בשבחה של העיר צפת.
ואמר החסד לאברהם כי בחר השם בציון איבה למושב לו. אז בפשטות איבה למושב לו, איבה מלשון רצון, הוא רצה את ציון כמושב לו, אבל החסד לאברהם אומר שאיבה באת בש יוצא צפת. האלף נפכת לטף, אבה והאי נפחות לצדיק ופי. בחר השם בציון, אבל איפה הלמושב לו? בעיר צפת. ככה אמר בעל החסד לאברהם, הסבא של החידה. אבל שמה זה התשובה המפורסמת של החתם סופר, שגם נוגעת לשיעור של שבוע שעבר, שהוא אומר שכל העניין הזה, מה שהיה בתקופתו של החתם סופר לפני 200-300 שנה, שארץ הגליל הייתה מיושבת ופורחת בחברה הקדישה של הבית יוסף והאריזל, וכולם באו לעיר צפת ואת ירושלים השאירו בשמנונה, אז הוא אומר שזה נגד הלוכה. ובדרשה שהוא דרש ארבע שנים לפני פטירתו, אמר בדיוק אז היה את רעש האדמה הגדול שהחריב את ארץ הגליל, אז כתב החתם סופר, דרש החתם סופר, על מה עבדה הארץ? למה זה קרה לנו? קנאת ירושלים גרמה זאת. שירושלים היא העיר המקודשת, היא העיר שכל פיות פונים אליה, ועזבנו את ירושלים. בקיצור, יש לו שם תשובה שלמה, וזה קצת פלפול בסוגיה בכתובות, שם בתף קופיוד, והאם מצוות יישוב ארץ ישראל נוהגת בזמן הזה או לא נוהגת בזמן הזה, כי יש רבינו חיים. בתוספות בכתובות קופיות שרבינו חיים כותב, קודם כל שם כתוב שהדין הזה שהכל מלין לארץ ישראל שייך רק איפה שאין סכנת דרכים. בעצם התוספות נשאלו איך זה יכול להיות אם הכל מלין לארץ ישראל, יש מצווה לעלות לארץ ישראל, ליישב את הארץ, לגור בארץ, אז איך יכול להיות שהרבים לא עלו לארץ ישראל? אז תוספות אומרים א', אולי בגלל סכנת דרכים, פיקוח נפש, ודבר שני זה חידוש עצום של רבינו חיים. רבינו חיים הכהן כותב שלא שייך בזמננו היום המצווה הזאת של עלייה לארץ ישראל, מאחר שכמה מצוות תלויות בה ואין לנו יהודים להיזהר בהן, וכמה עונשים תלויים בזה. זה שיטת רבינו חיים כהן. והמערית כותב בתשובה שאין ספק שתלמיד טועה, כתב את זה בשם רבינו חיים, וזה לא דברי רבינו חיים, זה רק זה דבר לא נכון כאן לעיקר, אבל חתם סופר מפלפל בזה, יש על זה הרבה, פעם דיברנו על זה קצת. טוב, הכל פנים, כל זה חשבתי לומר. כל זה חשבתי לומר, ולהכין על זה שיעור באמת עם כל הסוגיה בכתובות, אבל רבות מחשבות בלב איש, והצעת השם היא תקום, ובכל זאת היה צריך להכין את זה, ולא הספקתי, התחלתי, ניסיתי, אבל לא הסתי מילתה, ולא הצלחתי להכין את השיעור הזה באופן שיהיה ראוי להגשה לציבור החשוב הזה. אז עוד חזון המועד, אולי בשנת היובל הבאה, טוב, בזאת השם, אמרתי באיזה דרשה בשבת, שתמיד הרבנים הרי מנסים לחפש את הקשר בין פרשת השבוע למה שקורה במשך השבוע, הם אלופים ברבנים, הדרשנים. אז השבוע, ברוך השם, בשנת היובל הזה תשובו איש אל אחוזתו. אז אנחנו מצפים ומתפללים שבשנת היובל הזאת, 50 שנה לשחרורה של ירושלים, הקדוש ברוך הוא ישוב אל אחוזתו, אל בניין בית המקדש, במהרה בימינו אמן. אז טוב, בעזרת השם עוד חזון למועד, אבל לא למסור את השיעור זה גם לא אפשרות. אז חשבתי לנאחד את השיעור לאיזו סיטואציה הלכתית מעניינת שקרתה בשבת האחרונה, בשבת בבוקר, בעת קריאת התורה, אצלנו בבית הכנסת, שקשור לנושא של כך שאנחנו מסיימים ספר, אנחנו אומרים חזק חזק ונתחזק. אז נאחד את השיעור לנושא הזה. כתוב ברמו בסוף סימן קוף למתת בלכות קריאת התורה, כותב הרמו, כתוב שם בשולחן אורך, הקורא בתורה צריך לאחוז בספר תורה בשעת הברכה. אדם שולל התורה צריך להחזיק את הספר בזמן שהוא מברך, ואומר הרמו, סמכו את המנהג הזה על מה שנאמר ביהושע, לא ימוש ספר התורה, לא ימוש ספר התורה הזה מפיך, חזק ואמץ. אז משמע ספר התורה הזה, משמע שהוא אוחז בו. אז אדם שואל לתורה, מקבל את הזכות הזאת, צריך לאחוז בספר התורה.
ממשיך הרמו וכותב, ומזה נהגו לומר למסיים לקרות בתורה בכל פעם, חזק. כי אם הקדוש ברוך הוא אומר ליהושע בתחילת ספר יהושע, לא ימוש ספר התורה הזה מפיך, ופסוק לפני כן אומר לו חזק ואמץ, רואים שמי שמחובר לתורה צריך לומר לו חזק. ברמו משמע שזה לא דווקא שאנחנו מסיימים ספר, אלא כל שבוע, כל עלייה, כל הלל התורה, צריך לומר לו חזק. באמת אנחנו נוהגים, הספרדים אומרים חזק וברוך, האשכנזים נוהגים לומר יישר כוח, אבל הרעיון הוא יישר כוח, תתחזק. מה העניין שאומרים לו יישר כוח, שמאחלים לו חזק וברוך יישר כוח? אז או בגלל שהגמרא במסכת ברכות אומרת שיש כמה דברים שתמיד צריכים חיזוק, ואחד מהם זה דברי תורה. דברי תורה תמיד צריכים חיזוק, כמו שהקדוש ברוך אומר ליהושע חזק לפני שהוא אומר לו לימוש ספר התורה הזה מפיך. או בספר אוחז חיים ספינקה הוא מביא שהרי התורה מתשת כוחו של אדם, התורה נקראת תושייה, היא מתשת כוחו של אדם, אז אדם שלו לתורה קיבל חלישות, אז אומרים לו חזק וברוך, תתחזק, יישר כוחך. הכל פנים ככה המנהג, אבל לא מופיע פה המנהג שכל הציבור אומר חזק חזק ונתחזק. זה כבר מופיע באבודרעם, הרמו לא מביא את זה, אולי משנבורי אולי כן מביא את זה, משנבורי לא מביא את זה, זה לא משהו שכתוב בשולחן אור, זה משהו שכתוב בלבוש. הלבוש בסימן תפרש המכתת מביא את זה לגבי רק שמחת תורה, שהחתן תורה אחרי שהוא מסיים את לעיני כל ישראל, כשהבעל קורא מסיים, אז כולם אומרים חזק חזק ונתחזק. ובאבודרעם, שזה אחד מהראשונים, שם כתוב שמסיימים ספר, יש לומר חזק חזק ונתחזק. יש גרסאות שאומרים חזק חזק חזק, לא חזק חזק ונתחזק, אלא חזק חזק חזק. ואפילו מצאו איזה גימטריה נחמדה, חזק בגימטריה עולה 115, כפול 3 פעמים חזק שווה 345, שזה הגימטריה של משה, שהוא זה שנתן את התורה, והוא גם זה שאמר ליהושע חזק ואמץ בסוף ספר דברים. טוב, אז חזק חזק חזק, או חזק חזק ונתחזק, והמנהג הוא שהבעל קורא מסיים את הפסוק האחרון בחומש ממנגינה כזאת שמרימה לציבור להנחתה, הציבור אומר חזק חזק ונתחזק, הבעל קורא חוזר אחריו ואומר חזק חזק ונתחזק, ואז עולה לתורה, מברך את הברכה אשר נתן לנו תורת אמת. לא אומרים בכלל חזק חזק? כתבים הפוסקים, דנו הפוסקים, מה זה הפוסקים? זאת אומרת, זה לא משהו שמופיע במוגן אברום, אבל פוסקי זמננו, כלומר הרב אוזנר כותב בתשובה, שוט משנה הלוחס של הרב מנשה קליין, בלוח ארץ ישראל מאיר את ההערה הזאת, שהעולה לתורה עצמו לא יאמר חזק חזק ונתחזק, אלא רק הציבור והבעל קויר. העולה לתורה לא יגיד. סיבה ראשונה, כפי שאמרת, זה עניין של הפסק. הרי זה לא משהו מחויב, וזה משהו שנהגו להגיד, כן? ולכן לכאורה אנחנו והבעל קוירה, שאנחנו לא בירך, לא צריכים לברך על הקריאה בתורה הזאת, אז ברגע שהסתיים הקריאה בתורה אפשר לומר חזק וברוך, חזק חזק ונתחזק. אבל הבעל קוירה העולה לתורה, שהוא צריך לברך ברכה, ברכה שלאחריה, יש לו לחוש לעניין של הפסק, וכשם שהוא לא יכול לדבר אז בענייני דיומה עם הגבאי שנמצא שמה, ועדיין לא לומר את השמות של אביו ואמו בשביל מי שבירך, אז הוא גם לא יכול להגיד חזק חזק ונתחזק. נושא של הפסק. במאמר המוסגר יש תשובה של הבן איש חי פשוט רב פעלים, שם עודה לגבי מה שנוהגים. אמרת שאצל הספרדים לא נוהגים, אבל אולי משהו אחר שאצל הספרדים כן נוהגים, ככה מעיד לפחות הבן איש חי, שחתן בראשית קודם שהוא, אחרי שהוא מברך את ברכות, את הברכה הראשונה, אשר בחר בנו מכל העמים, קודם שהוא עצמו או שהבעל קורא, הוא אומר בסימן התו.
כלומר, בסימן התורה מתחילים את התורה, אז הוא אומר בסימן התורה. אז כן, דנה בן איש חי, אם זה מנהג נכון או לא, לומר בסימן התורה, האם חוששים להפסק או לא? והבן איש חי דן בזה. מה? לא, אחרי הברכה, לפני שהוא מתחיל בראשית דברה אלוקים. בסימן התורה. אז הבן איש חי דן בזה בשו"ת רב פעלים, ואחריו הרב עובדיה יוסף בשו"ת הביע אומר, והדיון שמה, האם זה נקרא הפסק או לא, ולמה, מה הצד שזה לא ייקרא הפסק? האמת היא, יש אולי שני צדדים, אבל הם מתעסקים בעיקר בצד אחד. אנחנו יודעים שכדי אמירת שלום עליך רבי ומורי, או שלום עליך רבי, זה לא נקרא הפסק. הפסק שלוש או ארבע תיבות. פה בסימן התורה זה רק שתי תיבות. אז אולי בגלל זה זה לא נקרא הפסק. אבל יש הרבה פוסקים שכותבים, כותב הרב עובדיה, שכדי אמירת שלום עליך רבי ומורי, זה בשתיקה. כשאתה לא אומר אפילו שום דבר, אז אם לא שתק, אם שתקת פחות מכדי אמירת שלוש או ארבע מילים, אז זה לא נקרא הפסק. אבל כשאתה מדבר דיבור שלא מן העניין, אז אפילו מילה אחת מהווה הפסק. ולכן הרב עובדיה, אני חושב, בעיקר נוקט שזה נקרא הפסק. אבל מה? נוהגים או לא? נוהגים? אז לא, באמת, האמת שיש הרבה מנהגים של המרוקאים שהעובד יוצא נגד זה, לנשק את העולה לתורה, לנשק בבית הכנסת, מה שהמרוקאים עושים על ימין ועל שמאל. כן, אז הרי כתוב בהלכה שלא הרמשש מיישב את המנהג, אבל יש הרבה דברים, אמירת ברוך הוא ברוך שמו, יש בזה הרבה, כן, זה גם עניין של הפסיק, לא מחויב, טוב. נכון. אז הכל פנים ככה דן שם הרב עובדיה, ואגב, מעניין, הוא מביא שם נידון נוסף בהקשר להפסק, וזה מתקשר למה שקראתי בעלון של השידור השבועי של הרב יצחק יוסף הראשון לציון. פעם היו נוהגים, עוד לפני שחרור ירושלים, שכשהיו שוחטים בהמות בירושלים, היו הולכים לשחוט אותן בשער שכם. למה? כי אם הבהמה תימצא טרפה, אז שם מצויים ערבים, ויהיה אפשר ישר למכור להם את הטרפה. הם הרי אוכלי טרפות. אבל הבעיה שהמוסלמים, היה להם איזושהי חוקה, שקודם השחיטה חייבים להגיד שתי מילים. אללה אכבר. אז הם ביקשו מהשוחטים היהודים, אם אתם רוצים שאנחנו נקנה את הבהמות, את הבהמה הזאת, אז קודם השחיטה, כלומר, ככה יוצא שהשוחטים היו מברכים, אשר קדשנו יצא ויצוונו על השחיטה, אומרים, אללה אכבר, שוחטים, ואז אם היה נמצא טרפה, היו מוכרים לערבים, ואחרת, כי אחרת הערבים המוסלמים לא היו מוכנים לקנות את ה... בסדר, אבל בעיה של הפסק פה, כן? רק הפסק. אז אמרו כל מיני פתרונות לשחוט לפני כן, מה? כל מיני פתרונות, אולי לשחוט לפני כן אוף, ואז הברכה כבר חלה, ואז כל מיני פתרונות. אז סיפר, והרב עובדיה דן בזה גם כן, כי זה שתי מילים, אז אולי זה לא נקרא הפסק, אבל אם אנחנו אומרים שרק בשתיקה, אבל במילה, זה אז, דן בזה באותה תשובה, באותה תשובה. אז סיפר הרב הראשי הראשון לציון בשיעור במוצאי שבת, שבא אליו אחד מאנשי הדת הבכירים של המוסלמים לאחרונה, והוא ביקש ממנו שהרב יברך אותו שהוא יתמנה להיות קאדי, שהרב של היהודים ייתן לו ברכה שהוא יתמנה להיות קאדי. אז הוא דיבר איתו בעניין הנושא של אללה אכבר. אז הוא אמר לו, הרי זה תורה של אביו, אז הוא חיבר את זה לכל דבר. אז הוא אמר לו, תגיד, זה אולי אפשר למצוא פתרון שהשוחט היהודי קודם כל יגיד אללה אכבר, אחר כך יברך את ברכת השחיטה, ואז ישחוט, זה בסדר? אמר לו, לא, זה הפסק.
אמר לו, כן, אמר לי שזה הפסק, זה לא שייך. מכל מיני הסכלתי. כן. טוב, אז זה סיבה אחת, למה העולה לתורה לא צריך לומר חזק חזק ונתחזק. סיבה שנייה, גם זה כותבים הפוסקים בשו"ת משנה הלוכס לרב מנשה קליין, הרב אוסלר בשו"ת שבט הלוי, כותבים סיבה שנייה, שאם נבין את פשר אמירת חזק חזק ונתחזק, נבין שאין לעולה לתורה שום שייכות בכלל לומר את העניין הזה. הרי למה אנחנו אומרים את זה? בסופו של דבר המנהג הזה לקוח מזה שנהגו לומר למסיים לקרוא בתורה בכל פעם חזק. אומרים לו חזק, אז אנחנו אומרים את זה רק כשמסיימים ספר תורה, אומרים לו חזק. אז הברכה שאנחנו מברכים זה בעצם איחול וברכה לעולה לתורה. אז מה שייך שהעולה לתורה יאמר לעצמו בלשון נוכח חזק חזק? אולי אם כבר שיגיד את חזק, או שיענה לציבור חזקו ואמצו גם אתם, ברוכים תהיו, אבל מה שייך שהוא יברך את עצמו בלשון נוכח חזק חזק? ולכן אין, חוץ מהנושא של ההפסק, יש פה גם עניין שתבין מה עומד מאחורי האמירה הזאת, מאחורי המנהג הזה, אז תבין שאין לעולה לתורה שום עניין לומר את המשפט הזה, את המילים הללו חזק חזק. נפקמינות בין הטעמים השונים. נפקמינות בין הטעמים השונים. אם אתה חושש רק לטעם השני שאין עניין, אז אולי אפשר לומר שהעולה לתורה באמת לא יגיד חזק חזק. אבל כשהוא אומר ונתחזק, אולי כן יש עניין. כי הרי שאנחנו אומרים ונתחזק, אנחנו כבר כוללים את כל הציבור, לא רק את העולה לתורה. אז באמת אין עניין שעולה לתורה יברך את עצמו חזק חזק, אבל כשהוא יאמר ונתחזק, אולי זה כן טוב. אז זה לפי הטעם השני, לפי הטעם הראשון שזה הפסק, עדיין זו בעיה. לפי הטעם, נפקמין הנוספת, האם הוא יכול לענות לנו חזקו וימצו גם אתם? אנחנו נגיד לו חזק חזק ונתחזק, והוא יעלה לנו חזקו וימצו גם אתם, אז לפי הטעם השני זה כבר אמירה נכונה. זה כבר אמירה במקומה, לפי הטעם הראשון של הפסק, גם זה לא שייך. טוב, רק אגיד עוד נקודה אחת לפני שאני אגיע לעניין. יש, כותבים הפוסקים, שעם כל זה לא צריך להריש את העולם בשביל כך. כלומר, אף על פי שזה ההלכה היותר מדויקת, שהעולה לתורה לא צריך לומר את זה, אבל אם יש עולה לתורה שאומר את זה, לא צריך לבעוט בו. לא צריך להריש את העולם, מאחר שכמדומה שמנהג העולם שגם העולה לתורה אומר את זה. ומעידים על רב ראובן בן גיס, שהיה מגדולי ירושלים, שהוא היה לתורה חזק, וגם כן אמר חזק חזק ונתחזק. אגב, זה אולי, טוב, זה אולי סיבה נוספת למה ראוי לתת את העלייה לתורה הזאת לתלמיד חכם, שגם ידע את ההלכה הזאת, מעבר לכך שזה עליה מכובדת, מסיים את הספר, כמו חתן תורה, אבל גם תמיד חכם שידע את ההלכה הזאת. כל פנים, אני סבור שאם אנחנו נעשה סקר בבתי הכנסיות כאן ברעננה, מתוך בתי הכנסיות האשכנזים, כמה עולים לתורה שעלו השבת לאחרון חזק, כמה מהם אמרו חזק, כמה הם לא אמרו חזק, סביר לומר שאולי הרוב כן אמרו חזק. כי הרוב לא, אז כנראה שזה מחוסר ידיעה. הרוב של העולים לתורה, הציבור ודאי אומר. העולים לתורה שאמרנו עליהם שהעולה לתורה עצמו לא צריך לומר, אבל כנראה ברוב הבתי כנסיות העולים לתורה כן אמרו. אז בפשטות זה מחוסר ידיעה. אבל עצם זה שההלכה הזאת היא הלכה כזאת רופפת והיא לא מפורסמת, אולי זה מראה על מנהג שהמנהג העולם היה כן לומר את זה, וכדומה לי שבחב"ד לכתחילה נוהגים שהעולה לתורה אומר את זה, וכנראה לא חששו מחמת הפסק, ומחמת העניין של שזה לא שייך, ייתכן לומר שכשהעולה לתורה אומר חזק חזק ונתחזק, הוא מכוון את הברכה הזאת לבעל קורא. הוא מכוון את הברכה הזאת לבעל קורא. הרי גם הבעל הקורא אפשר לומר עליו לא ימוש ספר התורה הזה מפיך. הוא גם כן היה מחובר לתורה, אולי אפילו יותר מעולה לתורה. הוא גם כן מחזיק בספר.
ומזה נובע מנהג לומר לו חזק ואמץ. אז הבעל קורא והציבור מאחלים את זה לעולה לתורה, והעולה לתורה מאחל את זה לבעל קורא. ומחמת הפסק אולי לא חששו, כמו שהספרדים לא חוששים בסימן הצבא. כל דבר שהוא קשור לעניין, זה לא איזה אמירת מה נשמע, זה קשור לעניין, אז לא חששו להפסק. זה כמו טול אבי מלח, אבי לפתן. טוב, זה אפשרויות, זה כך להסביר, ליישב את מנהג העולם, אבל הלכה יותר מדויקת באמת לא לומר. מה היה אצלנו בבית הכנסת בשבת? ידוע, השבת קראנו את הכללות של פרשת בחוקותיי, וכתוב במשנה ברורה בנושא של הכללות שכתוב ככה. קודם כל צריך לדעת שמתחילים את הכללות, לא מתחילים את העלייה לתורה ישר בכללות, ואם לא תשמעו, אלא מתחילים ואכלתם ישן נושן, שלושה פסוקים לפניכם. אז כתוב, במקום שנוהגים שהרב אב בית דין יש שלישי, אפילו בפרשת בחוקותיי, והרב לא רוצה לעלות לכללות, אז הוא לשלישי, ובשבת רגילה שבחוקותיי זה לא מחובר ביחד עם באר, אלא זה שבת בפני עצמה, יוצא שהעלייה לתורה של הכללות זה שלישי. אז הוא יקריאו לו רק את שלושת הפסוקים הטובים, ואז יסיימו, ואז יעלו לרבי את העולה לכללות, אבל אז לא יקיימו את ההלכה שצריך להתחיל בפסוקים שלפניהם. אומר המשנה ברורה, אם כן שוב לא יישאר להתחיל שלושה פסוקים לפני קריאת התוכחה, ולכן בקאי גבנה יש להתחיל עוד הפעם לקרות שלושה פסוקים למפרע. זאת אומרת, בדרך כלל אנחנו אף פעם לא קוראים הספרדים, כן יכולים לחזור. מוסיפים וחוזרים אחורה. אשכנזים לא עושים את זה, אלא רק בשמחת תורה. ובראש חודש של כדי להשלים. פה אנחנו באמת נחזור עוד לעולה לתורה רבי, נחזור לו שלושה פסוקים, כדי שלא להתחיל את העלייה שלו בתוכחה. עוד דבר כותב המשנה ברורה, אך נכון הדבר שהרב ימחול על כבודו ויעלה לרבי באותה שבת. שיוותר על שלישי פעם אחת. מעריל, ממשיך המשנה ברורה וכותב, הקפיד על מי שעלה לתוכחה. כלומר, המעריל כעס, מי שעלה לתורה לתוכחה, זה דווקא השמה שסוחרים אותו לזה, אין קפידה. כלומר, אחד שמתנדב מעצמו לעלות לתוכחה, הוא המעריל הקפיד על זה, שאולי יש בזה איזושהי סכנה, שהוא מביא על עצמו את הבעלה והשחפת והקדחת. אבל רק אותו אחד שסחרו אותו בשביל כך ומשלמים לו כסף על כך, אז עליו אין קפידה, כי הוא עולה לתורה לא בשביל התוכחה, אלא לתורה בשביל הכסף, כן? ובהרבה מקומות נוהגים שהשליח ציבור הקורא בעצמו עולה לתורה, שאותו אחד שהוא הבעל קוירה, הוא זה שואל לתורה. קיצור, יש פה, באמת בנושא של התוכחה, היו מנהגים בעם ישראל, זאת אומרת, אנשים כל כך חוששים מזה, פוחדים מזה, וייתכן שבצדק, שהיו מנהגים בעם ישראל לא שיערו מבותינו. מה? אתה רואה, המעריל הקפיד על מי שעלה לתוכחה. אז למה הוא הקפיד עליו? בגלל לא נעים? לא נראה. המעריל הקפיד עליו בגלל שלא. אחר כך כותב המעריל שמכל מקום, אם עלו לו, עדיף שיעלה משום כבוד התורה, ושומר מצווה לא ידע דבר רע. אז אתה רואה שיש פה דבר רע. שומר מצווה לא ידע דבר רע. תשמע איזה מנהגים היו בעם ישראל, הביאור הלכה. קודם כל, באמת היה מנהג לומר יעמוד מי שירצה, או לא לקרוא לו בכלל. ויש מפקפקים מזה. לא לקרוא בכלל לעולה לתורה, זאת אומרת שיעלה לבד. לא לקרוא לו שיעלה, לא להגיד ליעמוד. אבל תראה, הביאור הלכה מביא, ראיתי שערוריה בעניין הזה בין העמון, שיש מקומות מן היישובים שבהגיעם לסדר בחוקותיי וכי תבוא, אין קוראים בתורה בשבת. פשוט דלגו על פרשת בחוקותיי, דלגו על פרשת כי תבוא. אז ביאור הלכה כותב שזה שערוריה,
שכמה רעות עושים, שלא מקיים את צפת הקריאת התורה, וגם על מה שאמר הכתוב, מוסר השם בני אל תימס ואל תקוץ בתוך החתור, וגם מותרות, כי מפני שאין קוראים בתורה ואין רוצים להביט בתוכחה, בטוחים הם שלא יחול עליהם התוכחה, ואדרבה, חס ושלום. בקיצור, הוא מביא פה משל, יש מנהג שנהגו שאת הפסוקים האלה קוראים בלי עולה לתורה. קוראים, אבל בלי עולה לתורה. בלי ברכה. עולים, קוראים ראשון, שני, כהן לוי, אחר כך את הפסוקים האלה בלי עולה לתורה, ואחר כך מחלקים את הפסוקים שנשארו עוד חמישה עליות, עוד חמש עליות. מנהגים, ובאמת, כותב פה בספר פסקי תשובות, שיש כאלה שהליצו למנהג הזה. בשוט אמרי נועם, מבין המחבר שכן נהג זקנו, הרב הקודש מרופשיץ, ובשוט שואב ומישי ושוט ער הקרמל ישבו המנהג והסכימו עמו, אך כבר כתב בשוט יביע עומר, שמעל בדברי מירה דמיירי במקומותיהם, בזמניהם, שלא מצור בשום אופן מי שירצה לעלות לתוכחה. ומחוסר היצע היו פונים לחפש בבית הכנסת או ברחוב איזה איש עם הארץ בזוי ונקלה חסר דעה, שאינו יודע בין ימינו לשמאלו שאל התורה, ואו בזיון לאיש, בזיון לתורה, בזיון לציבור, תיחד הציבור על ההמתנה, ולכן הורו בשעת הדחק שיקראו את התוכחה בלי עולה לתורה, שעדיף כבר לקרוא בלי עולה לתורה מאשר כל הביזיון הזה. אז אתה רואה שאם אנשים הקפידו בזה כל כך הרבה, קשה להגיד שאין בזה עניין. רק שהיום שאנחנו, ובאמת, אז למה אנחנו היום נותנים את העלייה הזאת לרב או לבעל קוירה? בגלל שהוא מבין? לא. מבואר בגלל שאנחנו סוחרים אותו, זה חלק מהמשכורת של הרב, זה חלק מהמשכורת של הבעל קוירה, אז אם אלא אין קפידה, כי הוא לא עולה בשביל התוכחה. אפשר להגיד ככה, לא משנה, רואים, יש פוק חזה מי עמא דבר. אבל אתה אם אתה כהן אני מגיע לזה עוד רגע אחד. שנייה אחת. כן. כשאתה מכיר שם קוראים נביאים, אז סתם כן יש בעיה כזאת. אני רואה, על זה אני מדבר. שנייה אחת, אבל קודם לכן, סיפר לי יהודי מאבן יהודה, שהוא היה בשבת באבן יהודה, לא השבת האחרונה, אחד מהשבתות שקראו את בחוקותי הוא כיתבו, כי לבן ידיע פרשת כיתבו, שם הכללות יותר כבדות. מה זה יותר רציני? זה 98? נכון. אז הוא סיפר שבאמת בית הכנסת הגיעו לעלייה של הכללות, ואין הגבאי מחפש מי שירצה לעלות, אין מי שירצה לעלות. פתאום היה שם איזה יהודי שהגיע פעם ראשונה לבית הכנסת. היהודים האלה שפעם מגיעים, פעם הראשונה אוחזים את הסידור הפוך, לא יודעים ממינם ומשמאלם, כפי שהוא כותב כאן. מתפלל 18 ביחד עם כל ההוראות שכתובות שם, המלך הקדוש, ואם שכח, יאמר זה, טוב. אז אמרו, ניתן לו, מה הוא מבין? ניתן לו לעלות לתורה. אז העלו אותו לתורה, אמרו לו לברך, בירך וזה, זכר מהבר מצווה שלו וזה. תוך כדי הקריאה בתורה, רואים איך שהבן אדם הזה מתחיל להחוויר. העיניים שלו ככה נדעמות, ואיזשהו שלב באמצע הקריאה בתורה. מה נתתם? ונצא מהבית הכנסת כל עוד נפשו בו באמצע הקריאה. סיפור שהיה באבן יהודה, לפני כמה שנים. טוב, כותב המשנה ברורה, שמאחר שהמנהג הוא לתת באמת את העלייה לתורה, המנהג הוא לתת את העלייה לתורה לבעל קוירה, מה נעשה אם הבעל קוירה הוא כהן או לוי? פרשת, בוא נדבר על פרשת בחוקותיי. פרשת בחוקותיי העלייה זה שלישי. ואי אפשר לתת לבעל קוירה כהן או לוי, שלישי, לא הולך. אז אומר המשנה ברורה, צריך שהכהן, אם הוא כהן, שהוא יקרא מההתחלה עד אחרי הכללות, ואחר כך נחלק את הפסוקים שנשארו לעוד שישה עליות. שש עליות. אם הבעל קורא הוא כהן. כן, ואם הוא לוי, המנהג היום לתת לבעל קוירה. כן.
אני כבר. אז, ואם הוא לוי, ואם הוא לוי, אז הוא יעלה, הכהן יעלה ראשון, הלוי יקרא משני ימשיך שלישי, ואחר כך ברבי יחלקו אחר כך יוסיף עוד עלייה אחת. טוב, זה יפה ושייך, כשפרשת בחוקותה היא פרשה בודדת. מה קורה שבאר ובחוקותיי מחוברות? אז מה, הוא יקרא את כל באר עד חצי בחוקותיי ואז יחלקו? אז איפה ראינו כזה דבר? איפה, פרשת נשוא? בנשוא. עד שלישי, פה זה הרבה יותר, וחוץ מזה שזה קצת נגד ההלכה, כי כשיש פרשיות מחוברות, אז אנחנו צריכים לחבר את הפרשיות ברבי, כדי לתת מספר עליות שווה לכל פרשה. 4 ו-4, 7 פלוס מפטיר, 4 ו-4. ופה יוצא שאנחנו נחלק את זה 1 ו-7, שזה לא כל כך טוב. לא אצל האשכנזים. רק האחרון. אצל האשכנזים, אצל הספרדים, באמת אומרים יעמוד, זה אף על פי שהוא כהן, אף על פי שהוא לוי. אחרי שלישי. אחרי שלישי, אבל אצל האשכנזים זה לא ככה. מה זאת אומרת? כהן לוי יכול לקבל עלייה של כהן, עלייה של לוי, אחרון ומפטיר. אז אומר המשנה ברורה בביאור הלכה, שבמקרה שבאר ובחוקותיים מחוברות, אז גם כן יש עצה לכהן. שעד פסוק וישבתם לבטח בארצכם יש שישה קרואים. כלומר, אנחנו נחלק את פרשת באר כמו כאילו באר זה שבת רגילה, כאילו זה פרשה בודדת. ואז אנחנו מגיעים לשישי, ואז בשישי, עולה לתורה של שישי, מחבר את הפרשיות. הוא קורא משישי של באר עד שני של הצ'ייני של בחוקותיי, ואז עולים, מעלים לתורה את העלייה השביעית משני שבחוקותיי עד שלישי של בחוקותיי, ואז מעלים את הבעל קורא שהוא כהן או לוי לאחרון חזק, והוא קורא עד סוף הפרשה. ואז יצא שחילקנו את הפרשיות 6 ו-3 את העליות, שזה יותר טוב מ-1 ו-7. זה יוצר שני כהנים. מה? צריך שיהיה שני כהנים. או שואל התורה פעמיים, זה אפשרי שואל התורה פעמיים. אחרון. מה? צריך לבדוק את זה. לכאורה זה נכון, צריך שיהיה שני כהנים בבית. לא, לא צריך. או שלא ל... כן, חשבתי על זה, אבל צריך לקרוא בתורה. הוא יצא לברכה ויחזור. לא יודע, זה באמת צריך לבחון את הנקודה הזאת, אבל באופן שיש שני כהנים. אז צריך שיש שני כהנים. או שהוא לוי, וצריך לוי אחד. שני לוי. כן, גם שני לוי. אז הכל פנים, אז ככה כותב הביאור הלכה לעשות, ואז יוצא שהבעל קוירה מקבל את העלייה של הכללות, אבל גם זה נהפך להיות לו עלייה חשובה. חזק. יש איזה פיצוי לבעל קוירה, זה אולי אפילו קצת יוצא יותר טוב. כן, טוב. אבל, אז חשבתי לעצמי... חשבתי לעצמי בסיטואציה הזאת יוצא שבקאי גבנה הבעל קוירה הוא העולה לתורה, העולה לתורה הוא הבעל קוירה, וכי גבנה יותר נראה ברור שבאמת צריך להקפיד שהוא לא יאמר חזק חזק ונתחזק. תנח לחשש אפסק לא חששת, כי זה מתוך העניין, אבל למי אתה אומר חזק חזק ונתחזק? בשלמה, אם היה עולה לתורה והבעל קוירה היו שני אנשים, אז באמת הבעל קוירה יכול לומר, יכול לברך את זה לעולה לתורה. העולה לתורה יכול לברך את זה לבעל קוירה, כפי שישבנו את המנהג שאם העולה לתורה בכל זאת אומר את זה. אבל פה, הבעל קוירה והעולה לתורה זה אותו איש.
זה אותו אחד. אז באמת, עזוב את העניין של הפסק, באמת אין שום עניין שהוא יאמר חזק, חזק ונתחזק. אין שום עניין. כי למי הוא יגיד? למי הוא אומר את זה? אולי ונתחזק לציבור. אז באמת ככה אמרתי בבית הכנסת לפני הקריאה בתורה, אמרתי את כל הנידון הזה, ואמרתי שאצלנו הבלקורי אצלנו לוי, וזה, אז עם אלה שלא יאמר חזק, חזק ונתחזק בלאו הכי, לא, הבלקורי בדרך כלל כן אומר, אבל פה הוא גם עולה לתורה, אז תגיד שהוא יגיד מדין בלקורי, לא, לא שייך, כי הוא גם עולה לתורה, ולכן, לא זה, אז היה שם מישהו מהציבור, אז אמרתי שמה נעשה, שהבלקורי יגיד, יסיים, אנחנו נגיד חזק, חזק ונתחזק, ובמקום שהבלקורי יחזור, אז שהבלקורי יברך מיד את הברכה האחרונה. כך אמרתי לעשות. היה שם מישהו בציבור ש... כאילו הפריע לו שאנחנו מדלגים פה על איזה עניין, כאילו, הוא רגיל כל השנים, שאומרים חזק, חזק ונתחזק, ואחר כך עוד פעם אומרים חזק, חזק ונתחזק, ורק אז עושים את הברכה של שעולה לתורה מברך בסוף. והפריע לו ש... אמרתי לו, מה, זה לא איזה... אז אולי הרב, אתה תגיד חזק, חזק ונתחזק. זאת אומרת, שאני אמלא את מקומו של הבעל קוירה, ואני אגיד חזק, חזק ונתחזק, לפעם השנייה אחרי הציבור. אמרתי לו, בסדר, מה הבעיה? אני חלק מהציבור, אני יכול לומר את זה. אז הוא אומר את זה אחרי הציבור, לא, אין שום בעיה. אז אמרתי לו, בסדר, מקובל. אם זה מה שיישב את דעתך, ולא תצא מבית הכנסת עם הרגשה שפספסנו פה עיקרי הדת, אז אני אומר את זה. קיצר, אז למייס הבעל קויר סיים, הציבור אמר חזק, חזק ונתחזק, אני חזרתי ואמרתי חזק, חזק ונתחזק, הבעל קויר מרוב בלבול התחיל להגיד חצי קדיש. אז הפסק בכל מקרה היה, הפסק בכל מקרה היה. טוב, הכל פנים, אבל זה אמנם פרטים קטנים, אבל הבלקורי היה לוי, והוא עלה לתורה האחרון חזק, חילקנו את העליות אחרת, כפי שאומר רבי הולכה, כן, זה מה שעשינו. אבל מה כזה היה באמת להגיד את זה אחרי הברכה של העולה? אחרי הברכה של העולה? זה בכלל אתה, לא, אז זה בכלל אתה מפספס את עיקרי, זה המנהג, המנהג הוא לומר את זה לפני הברכה. ככה המנהג לומר. אמנם שמה? זאת אומרת, מה שאני אומר זה לא דווקא כשמכבדים את הבעל קוירי להיות העולה של חזק, אז יש יותר עניין להקפיד שהוא לא יאמר חזק, חזק ונתחזק. שיגיד אחרי הברכות, אז זה בסדר, זה כבר לא... זה תמיד אפשר להגיד. העניין הוא שלא ככה נוהגים באמת, אלא לומר חזק חזק בין הקריאה, כמו שבסימן התורה, כן? למה אומרים את זה אחרי, שיגיד את זה לפני הברכה בסימן התורה? לא יודע, זה היה המנהג. טוב, רק אסיים ואומר, פרשת בחוקותיי, כתוב בגמרא במסכת מגילה, שאנחנו מקפידים לקרוא אותה לפני חג השבועות, כשם שאנחנו מקפידים לקרוא את פרשת כי תבוא לפני חג השבועות, לפני ראש השנה, כדי שתכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. ככה כתוב. ולכן זו הסיבה שאנחנו חיברנו עכשיו בספר ויקרא, חיברנו הרבה פרשיות. הרי לכאורה יכלנו לחבר פרשיות בספר במדבר, בספר דברים, העיקר להגיע לקו הסיום בשמחת תורה, אבל לא, אנחנו הרצנו עכשיו הרבה פרשיות, חיברנו כדי שנוכל לקרוא את פרשת בחוקותיי לפני שבועות, שתכלה שנה וקללותיה. שואלים, בשלמה ראש השנה, זה באמת ראש השנה, אז תכלה שנה וקללותיה, אבל עצרת שבועות זה סוף שנה, אנחנו נמצאים עכשיו בסוף שנה. אז מסבירים ואומרים, כן, נראה לי הראשונים שם אומרים במסכת מגילה, שחג השבועות זה יום דין לפירות האילן,
בעצרת נידונים על פירות האילן. והר"ן בדרשות מוסיף, הרב שך תמיד היה מרגלה בפומי, הר"ן בדרשות שאומר ששבועות זה יום דין של התורה. כלומר, בראש השנה דנים את האדם כמה לחיים קודם כל, ואחרי החיים איזה איכות חיים, בריאות, פרנסה, מזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה ועד ראש השנה, ובשבועות דנים אותו כמה חלק בתורה הוא יזכה לקבל. אז שואלים, מה, זה לא תלוי באדם? לא יודע, זה כן, לא תלוי, כן תלוי, הכל פנים, יש איזה יום דין בחג השבועות על התורה. כמה חלק בתורה תזכה ללמוד בשנה הבאה, משבועות עד שבועות, ככה כותב הר"ן בדרשות, ולכן תכלה שנה וקהילותיה. זה זמן של, של, של סוף שנה. אלא שכותבים, שכותבים שמתוספות במסכת מגילה, שאנחנו לא מעוניינים לסיים את השנה ממש עם הקללות. אנחנו רוצים שהשנה תסתיים והקללות כבר יהיו מאחרינו. אבל לא רוצים שפרשת בחוקותיי היא תהיה הפרשה הסמוכה לחג השבועות, ופרשת כי תבוא היא תהיה הפרשה האחרונה של השנה, כי לא רוצים לסיים את השנה עם קללות. זה לא טוב לסיים בדבר רע, כמו שהש"ס לא מסתיים בדבר רע בסוף מסכת ידע. מביאים שם תנא דבי אליהו כל השנה הלכות, לא לסיים, התוספות שם אומרים. אז לכן יוצא שפרשת בחוקותיי היא צריכה להיות שתי שבתות קודם חג השבועות, ואז עוד פרשה אחת הפסקה, ואז חג השבועות. ולכן, ובאמת ברוב דרובה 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 דהשנים, תמיד פרשת במדבר יוצאת לפני חג השבועות, ופרשת נשוא יוצאת לאחר חג השבועות. יש שנים מסוימות, שנה אחת מסוימת, שזה שונה כמו, שנה שעברה זה יצא. שנה שעברה, וגם כשיוצא ראש חודש ניסן משבת, שנה מעוברת. שנה מעוברת. טוב, אבל ברוב השנים, פרשת במדבר לפני. אז יוצא שפרשת... פרשת נשוא תמיד אחרי, חוץ משני המקרים האלה. פרשת נשוא לפני. אבל בדרך כלל פרשת במדבר היא הפרשה הסמוכה לחג השבועות מלפניה. אז, אבל לפי, מה ש, לפי הטעם של הפשט, למה פרשת במדבר היא לפני חג השבועות? בגלל שפרשת במדבר היא הפרשה שאחרי בחוקותיי. וצריך להפסיק בפרשה לפני, בין הקללות לסוף השנה, שלא יסיים את השנה, אם רוצים שהקללות יעברו. אבל כמובן ש, שזה לא רק בגלל הטעם של הפשט. בספרים כתוב, הרבה מדברים על זה. כפי שכותב האורחיים הקדוש בפרשת יתרו, כותב האורחיים הקדוש שאחת מההכנות לקבלת התורה זה הנושא של מידת הענווה. אדם ששם את עצמו כמדבר ולא מתקיים הוא הפסוק, ומתקיים הוא בפסוק לא בשמיים, שאין התורה מתקיימת ממי שמגביע את עצמו כשמיים, אחד כזה יכול לקבל את התורה. הקדוש ברוך הוא נתן את התורה על ההר הכי נמוך, על ידי משה רבינו שהיה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה, ורק בזכות מידת הענבה אפשר לקבל את התורה. והסמיכו על זה את הפסוק, וממדבר מתנה. הדרך לחג השבועות עוברת דרך פרשת במדבר. מי שמקיים את הבמדבר ראוי לקבל את המתנה הטובה שיש לקדוש ברוך הוא בין גנזיו. וזה יוצא שפרשת במדבר היא לא יוצאת לפני חג השבועות רק בגלל שהיא הפרשה שאחרי בחוקותיי, אלא זו באמת הדרך לחג השבועות. פרשת נשוא, שהיא הפרשה שאחרי חג השבועות, היא הפרשה הכי ארוכה בתורה, 176 פסוקים. ובזוהר הקדוש ובמדרשים יש אריכות מרובה בפרשה הזאת. אז באמת גם בזה יש רמז, שאחרי שקיבלנו את התורה יש התפשטות של התורה. יש הרבה פסוקים בקריאה הזאת, יש הרבה מדרשים, הרבה בזוהר, יש התפשטות של התורה. אז לא רק שפרשת נשוא היא אחרי פרשת במדבר, שהיא פרשת במדבר אחרי פרשת בחוקותיי, אלא באמת יש סדר לדבורים. ואם חיפשנו את הקשר בין פרשת השבוע למה שקורה במשך השבוע, אז רק נסיים במנה פתיחה, שכשם שאמרנו שהשבוע אנחנו חוגגים ומציינים יובל שנים לשחרורה של ירושלים, וכתוב בפרשת השבוע, בשנת היובל הזאת תשוב איש אל אחזתו, אז באמת נזכה שבשנת היובל הזאת
הקדוש ברוך הוא ישוב אל ביתו, יבנה את בית המקדש, בגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.